שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 9 עם כל ענייני היום עם המשדר המרכזי, פחות מיממה לאחר אישור איכוני השב"כ אחר חולי קורונה בישראל ומספר החולים מוסיף לעלות. מספר משרד הבריאות מעדכן על 532 חולים ביממה האחרונה, עלייה של 12% כאמור. במספר הנדבקים, מספר C מאז אפריל השנה, מספר המונשמים עלה ל-29, הלל ביטון רוזן, אנחנו עם העדכון שלך. כן, שלום ליטל, אם כן נגיף הקורונה עושה רושם, עדיין איתנו התפרצות, הנגיף עדיין נמשכת, אם הייתה השאלה האם אנחנו נמצאים בסיאו של גל ראשון שמתמשך או גל שני, כרגע מה שבטוח שנגיף הקורונה פשוט נמצא איתנו. 473 נדבקו בנגיף הקורונה ב-24 שעות שחלפו. ברקע הדיווחים האלה, אגף המודיעין כרגע מפרסם שהעלייה יחסית המתונה בחולים הקשים וגם במונשמים מדובר רק בקצה הקרחון. זה בעצם מצטרף לדיווח שלנו מאתמול בערב במהדורה שבעצם נציג השב"כ בישיבת הממשלה טוען מדובר במקרה קיצוני. אין שום מנוס מאשר להמשיך ולהקן טלפוני, בעצם לחדש את האיכון הטלפוני, להתחקות אחר חולי קורונה, מה שבעצם יעזור לנו לעצור את שרשרת ההדבקה. היום דווח שבכלא איילון התגלה אחד מהעובדים כחולה בנגיף הקורונה. עשרות אסירים וסוהרים נכנסו עקב כך לבידוד. עוד עדכון שחשוב לעדכן, ודאי הורים כרגע מודאגים. ככל הנראה, לפי מה שמנכ״ל משרד הבריאות היום אומר בריאיון בבוקר, שמחנות הקיץ בעצם יפעלו במתכונות ללא לינה. מה שאנחנו רגילים גם בתנועות הנוער, גם בקייטנות, שאנשים למעשה, בעצם התלמידים היו נשארים וישנים, זה כרגע מוטל בספק. מה שמשרד הכלכלה אומר שיפגע קשות בכל אותם אנשים שעושים מכך בעצם לפרנסתם. לפי מה שאנחנו גם מדווחים, ממשרד החינוך ממש בדקות הקרובות, בתי ספר ומה שנקרא בית ספר החופש הגדול יפעלו עד השישי לאוגוסט ליטל. אנחנו נמשיך וכמובן נעקוב אחר הדברים בהתפרצות נגיף הקורונה ונהיה איתכם גם בדיגיטל וגם כמובן על המסך. חזרה אלייך. כן, אנחנו רוצים לומר עכשיו לך שלום, ערב טוב, ארז צדוק, כן. מגיש התוכנית הכלכלית. כאמור, אנחנו כל הזמן עוסקים גם בעניינים הכלכליים סביב נושא הקורונה. יכולנו לשמוע הערב את פרופסור סיגל סדצקי מדברת על כך שככל הנראה אולי שחררו את המשק מוקדם מדי. לקראת מה אנחנו הולכים? תשמעי, אם אלה הדיבורים אז אנחנו הולכים לקראת קטסטרופה כלכלית. אני מאוד מקווה שזה לא כך. היה אצלנו היום נפתלי בנט בתוכנית הכלכלית ודיבר על התוכנית שלו בעצם להגיע ל-100,000 בדיקות קורונה ובדיקות סרולוגיות, כן. שיאפשרו לנו בעצם לבדל את הנגועים, את מי שחולה בקורונה ולבודד אותו כדי לתת למשק להמשיך לעבוד. איכשהו זה לא קורה, הממשלה לא מתפקדת, שום דבר לא מתקדם, ואכן אם הגל השני ילך ויתעצם במצב שבו אנחנו נמצאים היום, זה ממש לא טוב. כשאנחנו רואים כל הזמן בעצם את המחאות של סקטורים שונים בישראל, מנהגי ההסעות הפרטיים שמוחים, אנשי אגף התרבות שמבקשים להחזיר את הכנסים הגדולים יותר, כלומר התארחו גם אצלנו כאן באולפן אנשי מארגני הכנסים למעשה, שאומרים 250 איש לא עוזרים לנו. כשמהצד השני אנחנו רואים את העלייה במספרים, אפשר להניח שבמספרי התחלואה, אפשר להניח שהמשק יחזור אחורה. כלומר, אין נכון. מנוס שאנחנו נמצא את עצמנו שוב בעוד סוג של סגר בזמן הקרוב. נכון. קודם כל, המגזר העסקי, אחד הדברים החשובים למגזר העסקי זה ודאות. המגזר העסקי צריך ודאות. אנשים לא יודעים לאן הם הולכים. האי ודאות פה גדולה מאוד. אם אנחנו מסתכלים על ענף התרבות, אף אחד לא אומר להם מה קורה. אף אחד לא אומר להם מה הולכים לעשות איתם. עכשיו, אם יסגרו אותם עוד פעם, כי עוד לא פתחו אותם ואנחנו עומדים לפני גל שני, אז איזשהו פיצוי כספי, משהו. עכשיו, את יודעת מה, יותר מזה, הייתה הצבעה השבוע על חוק דמי אבטלה לעצמאים.
עכשיו, גם גנץ וגם נתניהו מצביעים נגד החוק הזה. החוק הזה נופל אחרי שהבטיחו לעצמאים שיהיו דמי אבטלה. עכשיו, אם אנחנו הולכים לגל שני והעצמאים שוב יהיו מובטלים ושוב יגידו להם לסגור את העסקים שלהם והם בלי דמי אבטלה, המצב יהיה רע מאוד. הממשלה רדומה, אני לא מבין את זה. את יודעת, שוב, ישב פה נפתלי בנט ואני אומר לו, תגיד, מה קורה לממשלה? למה היא לא פועלת? והוא אומר לי, אני לא יודע, תגיד לי, אולי אתה כן תדע. אז בוא באמת נשמע ארז את הדברים שאומר לך היום חבר הכנסת נפתלי בנט. הנה. טענה נוספת שאומרים זה, תשמע, 100,000 בדיקות, זה דמיוני, אי אפשר להגיע לזה, זה אופרציה מסובכת, אבל יש פתרונות לעניין. ארז, ישראל עשתה את אנטבה. ישראל קלטה מיליון עולים מחבר המדינות לפני 30 שנה. ישראל הקימה את המדינה. אפשר להגיע ל-100,000 בדיקות, אני אגיד לך בדיוק איך. אתה קודם כל משמיש את המעבדות הקיימות, מגדיל את התקנים. יש את הרובוטיקה גם של מכון ויצמן. אתה משמיש את מכון ויצמן, אתה פותח לשוק הפרטי, לא מה הריטג' אחד, תביא 5, תייצר תחרות. אפילו תעשה כמו בסולארי, שהמדינה תתחייב לקנות בסכום מינימלי 500,000 בדיקות מכל מעבדה שאתה... אפשר לעשות את זה, אבל we're running out of time, נגמר הזמן. וזה מאוד אפשרי, זה סתם... הם עסוקים בדברים אחרים, אין לי... אתה יודע מה? אם תשאל אותי למה, בחיי אני לא מבין. אני לא יודע, הם לא אנשים רעים, אבל הם לא עסוקים בזה. תכף נדבר על זה, אני מתנצל, אנחנו צריכים לצאת לברייק קצר. כן, אז את הדברים האלה אומר לך היום... כן, את רואה, אף אחד לא מבין מה קורה, ואת יודעת מה? נפתלי בנט הביא חברה בשם MyHeritage, חברה שהייתה מוכנה לפתח מעבדות לבדיקות קורונה, ואז מה אומרים לחברה הזאת באוצר ובמשרד הבריאות? אתם תגנבו את המידע, אבל רגע, למה שחברה פרטית תרוויח? כאילו, חברות פרטיות כבר לא צריכות להרוויח, למה שהם ירוויחו כסף? ואם הם מרוויחים כסף, אנחנו רוצים לקבל חלק. אנשים פה השתגעו, אנשים פה לא מבינים שא' צריך לתת למגזר העסקי, תנו למגזר העסקי לעבוד, תנו לו להרוויח, סוף סוף אפשר להרוויח כסף, תנו לו להרוויח כסף גם בזמן הקורונה. ודבר שני, תתחילו לפעול, תתקדמו קדימה. משהו פה תקוע ולא מובן מה, והעסק לא נראה טוב. כן, איכשהו בישראל תמיד מצליחים להתגלגל תוך כדי האירוע. כן. וחבל, ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. ראש הממשלה בנימין נתניהו דיבר היום בטקס סיום קורס הטייס והתייחס למשבר הקורונה, שם הוא אמר נשתף פעולה עם איחוד האמירויות במאבק בנגיף. הנה. בעוד רגעים אחדים יכריזו שרי הבריאות של מדינת איחוד האמירויות הערביות ומדינת ישראל על שיתוף פעולה במאבק הקורונה. שיתוף הפעולה הזה יהיה בתחומי המחקר והפיתוח, הטכנולוגיה, בתחומים שישפרו את הביטחון הבריאותי באזור כולו. זוהי תוצאה של מגעים ממושכים ואינטנסיביים בחודשים האחרונים. זה יביא ברכה לרבים באזורנו. ובהמשך לעלייה בנתוני התחלואה, גם בצהל ממשיכים עם הערכות פיקוד העורף לטיפול באוכלוסייה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני ביטחון, אנחנו עם העדכון שלך, קובי. כן, שלום. פיקוד העורף מעלה למעשה מדרגה בכל הפעילות שלו באותם מקומות, בעיקר שבהם ישנה אחוז גדול של תחלואה. גם זה קורה בבני ברק, כאשר אלוף פיקוד העורף הנכנס החדש, אלוף גורדין, מבקר היום בחמ"ל עיריית בני ברק יחד עם ראש העיר, גם עם מי שממונה למעשה מבחינת הצבא, אלוף רוני נומה, מי שטיפל בעיר בגל הראשון, לומד את כל הדברים, שומע את כל הדברים, מנחה את כל ראשי העירייה כיצד לפעול בשטח, וגם מספר על הפעילות שלהם מבחינת פיקוד העורף, שזה אומר גם לקלוט עד 250 חיילי מילואים שיעבדו לטובת פיקוד העורף. אתמול אותו סיור קורה באזור הצפון וגם בטבריה, שם נפגש אלוף עם כל פרנסי העיר. גם כאן, מתוך רצון להתקדם ולפגוש את המציאות בשטח בשעה הזאת ולא כאשר יהיה מאוחר מדי. יחד עם זאת, גם צה"ל נערך. למעשה כל החיילים שיוצאים הערב הזה לביתם מודעים לכך שכאשר הם יחזרו בראש ובראשונה לבסיסם, יכול להיות שהם יידרשו להישאר שם עד חודש ימים. בנוסף לכך, כאשר הם יחזרו לבתיהם, הם יישבו בתוך קפסולה
כחמישה ימים כדי לבדוק שהם לא נגועים חלילה בנגיף הקורונה, שהם לא נדבקו בה באזור האזרחי שבו הם שהו. בכלל בצהל מוכנות גבוהה, אתמול כאמור גם ההודעה של שר ביטחון על כך שהוא מכשיר ומאשר לפתוח עוד מלוניות קורונה, לא שזה קורה מחר בבוקר ולא שקורה הערב, אבל אותם מלוניות שיוכשרו יצטרכו לעמוד בתקן מסוים שהם יצטרכו לוודא שתוך 48 שעות מרגע שידרש לכך הם יהיו ערוכים מוכנים לכך. וכאמור, כמו שאמרתי קודם לכן, גם אותם 250 חיילי פיקוד העורף שיוכלו להיות מגויסים לפי צו מיוחד, הכל מתוך ההיערכות, לא לפגוע בעורף, לא לפגוע באנשי מילואים, אבל להיות מוכן לכל תרחיש ולכל דבר. קובי, תודה רבה. אנחנו לעניין הבא. 6 ימים לפי תוכניתו של ראש הממשלה ליישום תוכנית החלת הריבונות לפי הערכות. תוך כמה ימים תכריז ישראל על תחילת המהלך שבמסגרתו יחול החוק הישראלי על חלקים ביהודה ושומרון. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, איפה הדברים עומדים כרגע? כי אנחנו מקבלים כותרות בעצם מגורמים אמריקנים שאומרים שהאמריקנים למעשה עוד לא החליטו על מתווה מוסכם. נכון. אין הסכמה כרגע עדיין. למרות זאת, באמת אומרים, המהלך יתחיל בעוד מספר ימים. אני רוצה לציין משפט דרמטי שאמרה היום חברת הכנסת מיכל שיר. הליכוד הבטיח שנחיל ריבונות, אנחנו נדאג שככה זה באמת יהיה. את המשפט הזה היא אומרת היום במהלך סיור שהיא קיימה ביחד עם חברת הכנסת שרן השכל וביחד עם חברת הכנסת לשעבר אורית סטרוק. הם סיירו בגוש עציון, בחברון, בקריית ארבע, יחד עם ראשי המועצות, ובעצם ראו את הגבולות של המפה על השטח, את הבעיות שיש. המלחמה מחריפה, ההתיישבות גואשת מאוד, ראשי המועצות נותנים את הלחץ כרגע בכל הכוח בכדי למנוע מקרה של חלילה פגיעה בהתיישבות, ואנחנו רואים הרבה מאוד חברים מהליכוד שמתחילים לקום ולומר, רגע, שנייה, אנחנו הבטחנו לבחורים שלנו משהו, אנחנו רוצים לקיים אותו. כן. חשוב לנו מאוד להגיע למצב שאנחנו נותנים לפחות את ההבטחה של הריבונות, על זה קיבלנו השנה רק 3 פעמים קולות של לפחות 2 מיליון מצביעי גוש הימין. כן, והשאלה באמת אם אכן בנימין נתניהו יעמוד בדדליין שהוא הציב לעצמו, האחד ביולי, אולי סוג של החלה חלקית על חלק מהאזורים? קשה להאמין שהוא יעמוד בדדליין הזה, אבל כמו שאני מכירה את נתניהו, אני חושבת שיש לו שפן בכובע, מדובר באחד האנשים החכמים שיש לנו מבחינת פוליטית כאן בישראל, אני חושבת אולי אפילו אי פעם. אני מאמינה שלא סתם הוא מסתיר את המפות, זאת תחושה אישית שלי. כן. לדעתי, לא רק מסתיר וגם, את יודעת, הם עוד לא נסגרו על איזשהו מתווה, כלומר, דונלד טראמפ בעצמו עדיין לא החליט. וגם אם יש דברים שנסגרו, הוא לא חושף אותם, ויכול להיות שיש לו אינטרס לא לחשוף אותם דווקא עכשיו. זה מאוד מעניין, כל המהלכים שקורים עכשיו מאחורי הקלעים, מאוד מעניינים. אנחנו לא מקבלים כמובן הרבה פרטים מלשכת ראש הממשלה, וזה די מובן לדעתי כרגע בשלב הזה. אני לא מאמינה שבראשון לשביעי אנחנו נתחיל, נראה את המהלך באמת קורה מאור וגידים, אנחנו כן נראה משהו מתחיל להשתנות ואולי קצת שינויים. כן, יפעת אריאלי, תודה רבה לך, תודה. תודה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה גם עם הזירה הערבית והביקורת שם כלפי תוכנית החלת הריבונות, נדבר גם עם עיתונאי מעזה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו לזירה הערבית. הרשות הפלסטינית מעלה הילוך לקראת תוכנית החלת הריבונות ומעניקה תמריצים לשיכון ופיתוח חקלאי בבקעת הירדן. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, מתי עם הכותרת הזו? שלום, ערב טוב. נכון, בישיבת הממשלה הפלסטינית שנערכה אתמול בבקעת הירדן, ליד היישוב פצאל, הודיע ראש הממשלה הפלסטיני על חבילה של תמריצים והטבות, בעיקר למגזר החקלאי הפלסטיני. המטרה היא ברורה, לחזק את האחיזה הפלסטינית ואת ההתיישבות הפלסטינית באזור בקעת הירדן. בין השאר, הרשות הולכת למחוק את כל חובותיהם השונים של תושבי בקעת הירדן למוסדות הרשות, לחפור ולהקצות בארות מים. אנחנו אגב רק השבוע העלינו כאן, אצלנו במהדורה, את אביחי שורשן, תושב בקעת הירדן, שהראה לנו את הדחפורים בשטחי C, מנסים לקבוע עובדות בשטח, למעשה לקראת תוכנית החלת הריבונות. הוא העביר את הדבר הזה למגב, למינהל האזרחי, הם הגיעו לשם כבר השבוע וגירשו משם את אותם דחפורים. נכון, זה חלק נוסף מהחבילה של סלילת צירים והנגשת שטחי חקלאות אל היישובים. הרשות הולכת לרכוש טרקטורים,
להקים אגודות חקלאיות עבור נשים על מנת שאלו לא יעבדו יותר בהתיישבות הישראלית, להקים בתי ספר, לחבר את כל בתי הספר לרשת מיזוג, לרכוש קבעיות, להקים מרפאות ניידות ועוד ועוד. בין השאר אומרת הרשות, נפשיר קרקעות, לרבות קרקעות וואקף, כדי שניתן יהיה לקיים בהם אי אלו פרויקטים חקלאיים כלכליים. צריך לציין, לפני כחודשיים בסיום מגפת הקורונה, הרשות באמצעות גורמי המודיעין שלה, מנעה מפועלים פלסטינים להגיע אל ההתיישבות הישראלית. מה שלא עשו ב-25 שנה, מתכוונים לעשות בתקופה הקרובה. ספק גדול מה מזה אכן יגיע לקו הסיום. כן, כמו שאמרת, מנסים לקבוע עובדות בשטח, ועוד עניין איתך, הזרוע הצבאית של חמאס היום מאיימת על ישראל, שאם היא תכיל את תוכנית חלת הריבונות, זאת תהיה הכרזת מלחמה, כך הם אומרים. נכון, לאחר שהפתח קיימה את מפגן הכוח שלה ביריחו בתחילת השבוע, עכשיו תורה של החמאס לומר את דברה, ואבו עובדה, דובר הזרוע הצבאית של החמאס, אומר היום, מבחינתנו סיפוח בקעת הירדן, כמוהו כהכרזת מלחמה. גורמים בעזה אומרים שמוחמד דף, המנהיג הלא מעורער של הזרוע הצבאית, סבור שהזרוע הצבאית יכולה כבר וצריכה לצאת לסבב נוסף. אומר אותו אבו עובדה, שאנחנו במקביל גם מתחייבים להביא לשחרור אסירינו. אתמול צוין יום השנה ה-14 לחטיפתו של גלעד שליט, ואבו עובדה מתחייב לאסירים הפלסטינים, שחרורכם עומד בראש סולם העדיפויות שלנו, אנחנו נכפה על היהודים עסקה חדשה. אם בעסקת שליט אנחנו שברנו את כל המוסכמות ואת המספרים, הפעם אנחנו נגיע לשיאים חדשים נוספים, מה שאומר שאכן אם תתקיים כזאת עסקת אסירים, חמאס לא מתכוונת למחיר פחות מהמחיר ששילמה ישראל בעסקת שליט. כן. ואם את רוצה להבין איך בחמאס מחשבים את המחיר, כן. שימי לב לדברים הבאים. אומר לנו גורם שמקורב מאוד למוסא דודין. מוסא דודין הוא מחזיק תיק האסירים בחמאס, יושב בביירות. אומר לנו אותו גורם, במשך 6 שנים, 40 משוחררי שליט היו בכלא הישראלי, הרי לכם 240 שנות כלא, שראשית כל עליכם להחזיר אותם אלינו, ורק לאחר מכן אנחנו מיישרים קו והולכים לעסקה הבאה. כן, אנחנו רגילים כבר לאיומים האלו של חמאס, ואני רוצה לצרף אלינו לשיחה את סמי עובייד, עיתונאי מעזה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אנחנו שומעים היום את האיום הזה של חמאס לנוכח תוכנית המאה של טראמפ ונתניהו. ספר לנו איך הדברים נראים משם. אנחנו היום שמענו אבו עובייד, שהוא מכריז, אם ישראל תספח את הגדה, אז היא הכרזה למלחמה מישראל. וחמאס אומרת, מדברת שהיא לא תשב בשקט על דבר כזה, וזה הכרזה, כי ישראל תספח את הגדה, זה הכרזה של מלחמה, והם חייבים להגיב בצורה שלהם ולהתחיל עם מלחמה. אף אחד בישראל או בעזה לא יודע מה יקרה אחרי אחד ביוליו, אחרי שמר ביבי נתניהו יתחיל לבצע את התוכנית שלי. אתם שומעים שם בעזה, סמי, את הביקורת שמגיעה כאן בישראל מימין נגד תוכנית חלת הריבונות, נגד תוכנית הסיפוח? כאן בימין אומרים שהתוכנית הזו היא מתן לגיטימציה למדינה פלסטינית. לא, לא, בימין הישראלי רוצים לקחת כל הגדה. זאת טעות גדולה. תמיד ממשלת ישראל לא רוצה לפתור את הסכסוך הפלסטיני הישראלי. והיא עושה דברים כמו שהיא רואה. זאת טעות גדולה. היא לא מדברת עם הרשות, לא מדברת עם אף גורם ערבי. והיא ככה רוצה את האדמה. אז מה אנחנו הפלסטינים שחיים בארץ הקדוש נעשה? כשמהצד השני, סמי, אנחנו רואים גם את הסירוב העיקש של הפלסטינים לכל ההצעות הישראליות והאמריקניות לאורך השנים, מהסירוב לברק, דרך אולמרט, וגם עכשיו, יש איזשהו מתווה שיספק בכלל את הפלסטינים, או שהפתרון הוא הפתרון של חמאס, חיסול הישות הציונית בארץ ישראל? אני בכל חיי לא שמעתי הצעה ישראלית שהיא נחמדה לפלסטינים. הם אומרים ארץ הקדוש זה שלנו, ואנחנו אומרים ארץ הקדוש זה שלנו, ויש סכסוך בינינו על האדמה הזאת, למרות אבינו אברהם היה חי והיה לו ישמעאל ויצחק, ושניים
אחד מוסלמים ואחד יהודי, כמו שאתם אומרים. זה לא היה סכסוך ביניהם. אז למה אנחנו, יש סכסוך בינינו? אנחנו חייבים לחיות. אנחנו. ואתם תיתנו לנו לחיות. זאת הפתרון היחידי. אבל היהודים רוצים הכל ולא רוצים לתת שום דבר. כשאתה מדבר, כשאני... נתניהו של ממשלת ישראל, שכל הישראלים שחיים במדינת ישראל. כן, כשאני באמת חייבת לשאול אותך, סמי, אני לא לגמרי יודעת עד כמה מותר לך לדבר על זה, אבל כשאתה מדבר על לחיות, כרגע רצועת עזה נמצאת תחת שלטון ארגון טרור, ששולט למעשה ברצועה. מאוד קשה, מאוד, מאוד קשה, מאוד קשה לחיות חיים נורמליים. חיים אפס, אין חשמל, בלגן שלם, והתושבים. גם הרשות לא משלמת משכורות ל-80,000 פקידים שמעטה. זאת בעיה גדולה, אין כלכלה, אין כסף, אין קניון. אנחנו אין לנו קורונה, אבל יש לנו קורונה כלכלית. זאת אנחנו סובלים, כל התושבים סובלים ולא יודעים. לא יודעים לאן ומתי זה יגמר. יש סכסוך בין הרשות וישראל, יש סכסוך בין חמאס וישראל, בין חמאס ברשות, ואנחנו נמצאים תחת פטיש בסינדן, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. התושבים מסכנים, חיים תחת טבל אדיר ואין מנוס. כשאני מניחה, סמי, שיש גם תחושה שלכם שאתם תקועים שם בין הרצון של הרשות הפלסטינית לנתק את המגעים עם ישראל, אתם סוג של שבועים, שבועים תחת החלטותיה של הרשות והמאבק שלה בישראל. אז מה התושבים יכולים לעשות? אין להם ברירה, רק לחיות תחת הזבל הזה, ועד שיגיעו לפתור את הסכסוך, אנחנו סובלים ואנחנו ממשיכים לסבול. השאלה עד מתי? כן, וחשוב באמת לשמוע גם את הקולות האלה מהצד השני. סמי אובייד, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך. בהחלט מאיר עיניים, גם לשמוע את הדברים מהצד שלהם, כי צריך לומר, התושבים העזתים שבועים שם תחת שלטון הטרור של חמאס, התושבים ברשות הפלסטינית, תחת הניסיון של אבו מאזן לנתק את היחסים עם ישראל. אז זה הולך להיות הרבה יותר קשה. הכסף הקטרי יחולק החל מיום שבת הקרוב במשך 5 ימים, יש סיכוי סביר שזאת הפעם האחרונה שהקטרים מעבירים את הכסף שמפרנס 100,000 משפחות. דבר נוסף, התייחס לזה סמי, הרשות הפלסטינית שוקלת לקצץ עוד 105 מיליון דולר מדי חודש מהסכומים שמועברים מהשאריות שעדיין מועברות לשלטון החמאס, מה שאומר שהחיים ברצועת עזה יהיו הרבה יותר קשים, מה שאומר שהעצבנות בחמאס עולה. זה מסביר מדוע אתמול פרסמה חמאס הודעה שההשתתפות במאבק נגד הסיפוח הוא חובה דתית ג'יהאד. כן, והם כאמור מנצלים גם את הסכסוך הישראלי-פלסטיני כדי להציס את השטח, כדי להאשים את ישראל בכל התחלואות שברובם ארגון הטרור חמאס אחראי להם, וחבל. ברוך ידיד, תודה רבה לך. תודה. יהודה וקסמן, אביו של החייל נחשון וקסמן, זיכרונו לברכה, שנחטף ונרצח על ידי מחבלי חמאס באוקטובר 1994, הלך היום לעולמו בגיל 73. ראש הממשלה בנימין נתניהו ספד לווקסמן ואמר, שמעתי בצער על פטירתו אחרי הרצח הנורא. יהודה בחר בחיים, חינך ולימד לערכים, לתורה ולאהבת העם והארץ. בשמי, בשם רעייתי, שרה, ובשם כל אזרחי ישראל, אני שולח תנחומים לאסתר ולבני משפחתו. יהי זכרו ברוך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה אני עם רעיון עם שר החינוך יואב גלנט, וגם עם אירועי ג' בתמוז של חסידי חב"ד. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. בתי הספר מגיעה לסיומה אחרי חודשים לא קלים עם התפרצויות נגיף הקורונה וסגירת עשרות בתי ספר ברחבי הארץ. הלל ביטון רוזן כתבנו ישב הערב לראיון עם שר החינוך יואב גלנט ושוחח איתו גם על תוכנית החלת הריבונות והמחלוקות בתוך הקואליציה. הנה. ערב טוב, שר החינוך יואב גלנט, מה שלומך? שלום, ערב טוב. אחד הדברים שהכי מדאיגים את הורי תלמידי ישראל, שלמעלה מ-22,000 אנשים נמצאים כרגע בבידוד, תלמידים ועובדי הוראה. מה יש לך להגיד להם?
ראשית, הבידוד הוא פעולה מונעת. כלומר, בכל בית ספר שבו יש תלמיד אחד חולה, אנחנו מבודדים את כל בית הספר, ודרך כך אנחנו משיגים שליטה. יחד עם זה, אנחנו נמצאים במאבק שהוא לא פשוט. מצד אחד, יש לנו פה את התהום הכלכלית, ומצד שני, יש לנו את התהום הבריאותית, ואנחנו צריכים לתמרן בין השניים. לסגור זה קל, צריך לשמור על המערכת פתוחה. ראש מערך שירותי בריאות הציבור, פרופסור סיגל סדצקי, טוענת שככל הנראה הייתה טעות להחזיר את הלימודים ולפתוח את בתי הספר. אתה מסכים עם הטענה שלה? תראה, הדבר המרכזי שאפשר להגיד, שאנחנו לא חיים בעולם סטרילי. היא יכולה להרשות לעצמה לעסוק בדברים שקשורים רק לבריאות. אבל אם לא תהיה פה כלכלה, אז לא תהיה לא בריאות ולא חינוך, וגם לא ביטחון, כי בסוף צריך כסף. ועם ההורים האלה ששולחים 1,300,000 תלמידים בכיתות הגן וביסודי לבית הספר, אם לא יהיה להם פתרון, הם לא יעבדו. ואם הם לא יעבדו, להם לא תהיה הכנסה ולמדינה לא תהיה. ככה שהדבר הוא יותר מורכב. אז באמת, כפי שאתה אומר, ככל הנראה נגיף הקורונה יישאר איתנו עוד לא מעט זמן. איך משרד החינוך נערך לסיום שנת הלימודים ולרבות לפתיחת שנת הלימודים הבאה? אנחנו עוסקים עכשיו למעשה בפעולה שהיסוד שלה הוא הכנה של כמה נושאים. האחד, צריך תשתיות ויכולת למידה מרחוק, למידה דיגיטלית, בין אם זה ישמש אותנו באופן קבוע בתקופת הקורונה לחלק מהתלמידים, לכל התלמידים. הדבר השני, הפרדות פיזיות. צריך לדאוג שהתלמידים יהיו מופרדים זה עם זה, זה מזה, במחיצות כאלה או אחרות, בחלק מהמקומות, בין המורים לתלמידים ועוד דברים אחרים. והדבר השלישי, ואולי החשוב ביותר, צריך להקפיד על ההוראות ככל שניתן, בוודאי על נושא המסכות, זה דבר קריטי. אם נעשה את הדברים האלה, יש סיכוי שאנחנו נצליח ללמד בתנאי קורונה, אבל כל הנושא הזה קשור בהערכת מצב מאוד מאוד חשובה שתקרה בחודשיים הבאים, ואני מקווה שגם נצליח להדביר את המחלה ולהיכנס לשנה עם תחלואה נמוכה. שרי חינוך בעבר הציבו לעצמם יעד לחזק את נושא המתמטיקה והאנגלית, לעשות רפורמה בבחינות הפסיכומטרי והבגרות. מה היעד אותו אתה מציב? אני ראשית לא ממהר להצהיר הצהרות. ובעת הזאת אנחנו עסוקים בלהעלות את המערכת הזאת על הפסים. ראשית, המשכנו את שנת הלימודים, אפשרנו למשק לפעול, כי פה מדובר על 30% מהמשק. הדבר השני, אנחנו נכנסים לבתי הספר של החופש הגדול, החל מהראשון ביולי, והדבר הזה ילווה אותנו עד השישי באוגוסט ויאפשר את הפעילות התקינה. והדבר השלישי, הערכות לשנת הלימודים. נושאים הפדגוגיים, עוד נגיע אליהם. ארגון החמאס היום משגר איום שמא תוכנית הריבונות תצא לדרך, ולרבות ארגון הטרור, הרשות הפלסטינית, גם באותו איום שבמידה ומדינת ישראל תחיל ריבונות, אנו צפויים לגל טרור חדש. מה יש לך להשיב להם? למדינת ישראל יש אינטרסים. אנחנו צריכים לשים את גבולנו המזרחי על נהר הירדן, ולאור האינטרסים האלה לכוון את המעשים האחרים. אני מציע לא להתרגש מחמאס, אבל לקחת אותו ברצינות. כלומר, מצד אחד להיערך, להבין שהכל יכול לקרות, מצד שני לשמור על האסטרטגיה ארוכת הטווח שלנו ולפעול בהתאם. ואם חמאס יעשה שגיאה ויפעל, יחסי הכוחות הם 1,000 לאחד. אז אתה מדבר על הירדן, והיום, על פי דיווחים, שר החוץ של מדינת ישראל גבי אשכנזי טוען שכרגע בקעת הירדן לא על הפרק בשלב הראשוני של החלת הריבונות, ויתרה מכך, דיווחים טוענים שהוא אפילו מטרפד את נושא הריבונות בארגונים כאלה ואחרים בעולם. מה דעתך על הדבר הזה? אני חושב שאני רציתי שתקום פה ממשלת ימין, ולא ממשלת ימין עם שמאל של כחול לבן, של אשכנזי וגנץ. אבל לצערנו, לא הצלחנו להביא לתוצאה הזאת, והבאנו לממשלה מורכבת עם אחדות, עם כל המשמעויות שלה. ולצערי, שר הביטחון ושר החוץ פועלים בניגוד לאינטרס של ממשלת הימין, ואני מקווה שהם יתעשתו. עיתונאי הערוץ בועז גולן טוען שבמשך תקופה ארוכה קיים בידיו הקלטות המעידות על דברים חמורים שהתנהלו בין הרמטכ"ל לשעבר לבין הפצ"ר לשעבר מנדלבליט את אשכנזי, במה שכונה פרשת הרפז, שגם שמך נפגע ממנה. לא הגיע הזמן שנחשוף את אותם הקלטות שנמצאות תחת צו איסור פרסום, ובאמת הפרשה הזאת תצא לאור כמו שצריך? ראשית, זה לא שמי נפגע. מה שנפגע מהפרשה הזאת זה
המינוי שלי לרמטכ"ל שתורפד על ידי האנשים האלה. ושאתה אני שפספסנו רמטכ"ל טוב? אני משאיר את זה לכם להגיד את זה. ואני חושב שגם מנדלבליט וגם אשכנזי חייבים הסבר לציבור ופתיחה של כל החומרי ההקלטות. אין מה להסתיר. ואם יש להם מה להסתיר, אז כדאי שהציבור ידע את זה. ומה בנוגע לשרים ונבחרי ציבור שיכולים להשפיע על חשיפת אותן קלטות? מתכוונים לעשות משהו בנידון? אני חושב שהנתונים צריכים להיות מפורסמים, והדבר הזה הוא מוטל על כולם, גם על הממשלה וגם על רשויות אכיפת החוק. לפני כחצי שנה חשפנו במערכת חדשות 20 שיש מספר ארגוני שמאל קיצוני הממומנים על ידי הקרן החדשה, הפועלים במסגרת תוכניות חינוך חיצוניות בתוך בתי הספר. האם ידעת על כך, והאם אתה מתכוון לפעול בכדי להוציא אותם? מבחינתי, המסר שצריך להיות מועבר לכל ילד במדינת ישראל הוא המסר הציוני. הציונות היא שאפשרה את הקמתה של מדינת ישראל, והתנועה הציונית על כל רבדיה, ימין ושמאל, חילונים ודתיים, היא זו שגורמת לכך שמדינת ישראל היא מדינה בטוחה ומדינה משגשגת. זה לא אומר שלאחרים אין זכויות, לכולם יש זכויות שוות, אבל צריך להאדיר ולספר את האמת על חלקו של המפעל הציוני, גם בהקמת המדינה וגם בביסוס כוחה. לסיום, יש הטוענים שראש הממשלה בנימין נתניהו כנראה עוד זמן לא רב יסיים את תפקידו, בין אם יתפנה לתפקיד כזה או אחר, ובין אם מכורח הנסיבות. אתה רואה את עצמך מתמודד על ראשות הליכוד? אני לא רואה עין בעין עם אלה שאומרים שדברים האלה הולכים לקרות בקרוב. אני מאמין ומצפה שבנימין נתניהו יהיה איתנו עוד שנים ארוכות כראש ממשלה. אני חושב שהוא ראש ממשלה מצוין, ואני חושב שהוא מועיל מאוד למדינת ישראל, בעיקר בעת הזו, ואני מאחל לכולנו שהוא יישאר בתפקיד. שר החינוך יואב גלנט, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה. שנתיים לאסון נחל צפית, וההורים מוחים נגד הסחבת בתיק ונגד העובדה ששני הנאשמים למעשה לא עומדים להם משפט. מצטרפת אלינו יעל כהן, אמא של רומי, זיכרונה לברכה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. הרבה אנשים לא יודעים שלמעשה לא נפתח אפילו משפט, כלומר יש הליך גישור בנושא הזה. איפה זה עומד עכשיו? למעשה היו המשפט, עדיין הנאשמים לא ישבו על כיסא הנאשמים ושמעו את הקראת כתב האישום ואמרו מודים לא מודים, זה השלב הראשון במשפט. היו שלושה דיונים במשפט, כולם פורמליים, כולם נגמרו בחמש דקות, כולם אנחנו הגענו עד באר שבע, ואז מה שקרה שאנחנו ב-26 לאפריל, שזה אנחנו כולנו היינו בבתי קברות, אנחנו קיבלנו הודעה חסרת רגישות מהפרקליטות שהנאשמים החליטו באמצעות הסנגורים שלהם להגיש הצעה לגישור, ולצערנו לא מקובל. אנחנו מדברים על הנאשמים, אנחנו מדברים על ראש המכינה הקדם צבאית בני ציון, וגם על ראש מנהל התוכניות החינוכיות למעשה. בוא נגיד אולי, כן, הם שניהם היו מנהלים בפועל די של המכינה, זה לא בדיוק מדריך, זה מנהל, כמו שאת אומרת, המנהל החינוכי והמנהל ראש המכינה. בסופו של דבר, המשפט עדיין לא התחיל. אנחנו קיבלנו הודעה שהם הגישו בקשה, הודעה מאוד מקוממת. אנחנו מאוד מאוד מתנגדים לכל הצעה של גישור. תביני, גישור זה הליך שנעשה, שני עורכי דין נכנסים עם נשיאת בית משפט, לתוך חדר קטן סגור, בדלתיים סגורות, אנחנו לא יודעים מה קורה שם, והם חושבים שבתוך כמה שעות שהם עשו שם, הם הצליחו להביא למצב שהם באים להצעה לגישור מעונש של המתה בקלות דעת, הם רוצים להודות בעונש של גרימת מוות ברשלנות, שזה הבדל בין 10 שנים ל3 שנים. כן. זאת אומרת, הכל כדי לא לעשות. אנחנו אומרים, לא יהיה ולא יקום, אתם תשבו על כיסא הנאשמים, השופט ישפוט, ישמע את האנוכתכם, ויחליט בהתאם למצב. ניצן, אני מוכרחה להגיד, פרקליט המדינה ישב 8 חודשים על התיק הזה, בכובד ראש, והפרקליטות הייתה נחרצת, ועיקשת בעמדה שלה שהנאשמים צריכים להיות מואשמים בהמתה בקלות דעת. ההפקרות שהייתה, שהורידו את הילדים האלה לנחל, למרות כל האזהרות, למרות כל הניסיונות לעצור, למרות שהם יכלו לדעת, וכשכבר מים
מתנקזים באגן הניקוז של נחל צפית, והם כבר בתוך הנחל, בתוך המצוק, בניגוד לכל היגיון אפשרי, הדבר הזה הוא אזהרה לכל מנהלי המכינות שממשיכים להתנהל באופן פרטאצ'י. עם הדבר הזה, עם חס ושלום, הפרקליטות, ואני מאוד מקווה שהפרקליטות לא תגיע למקום הזה, חס ושלום, הפרקליטות, מדינת ישראל, תחליט להסכים להצעת הגישור הזו, זה יהיה לגיטימציה לאסון הבא. ואנחנו יודעים שכבר שתי אירועי בטיחות קרו בטיחות חמורים מאוד, קרו בשבועיים האחרונים במכינות. נכון, נכון. וגם שר החינוך, יואב גלנט, עצר את הפעילות לשבוע בשל אותם אירועים, אבל אולי העובדה המאוד מקוממת היא שעברה שנה מאז האסון, ורק שני מפגשי גישור התקיימו בתקופה הזו? היה, לא, תראי, השלב הראשוני היה השלב של ההחלטה להגיש כתב אישום. הדבר הזה לוקח הרבה זמן ונשקל בכובד ראש ולקח כשנה. מאז אחר כך היו קורונות והיו כל מיני, את יודעת, יש להם את הדרכים שלהם לעורכי דין למשוך ולמשוך ולסחוב, ועוד דיון נדחה ועוד דיון נדחה ולמשוך את הזמן, שהנה עוד רגע מגיעה פגרה, וגם עכשיו יהיה דיון, אנחנו נשמע על ההחלטה של הפרקליטות, האם לקבל את הצעת הגישור או לא, שאני מאוד מקווה שהיא החלטה שלילית, ומיד יוצאים לפגרה, זאת אומרת שהמשפט יתחיל רק אחר החגים. מעבר לסחבת, אני חושבת שהמסר חייב להיות לכל המנהיגים של המכינות, הרבה מאוד תלמידי מכינות הולכים למכינות, הורים סומכים, וועדת חקירה טרם הוקמה. אני רוצה להבין מדוע ראש הממשלה הבטיח ולא קיים, מדוע שר החינוך שפגשנו אותו, שני שרי חינוך כבר פגשנו, ואנחנו בדרך לפגוש גם את אדון גלנט שהתראיין פה. אני רוצה להבין איך זה שלא תקום ועדת חקירה שתבדוק איך יכול להיות שהילדים גם היום לא בטוחים במכינות. כל מי שבמכינות יודע כמה פעילויות לא מפוקחות, כמה העולם הזה לא מסודר, כמה אין שם מנהל. ועד המכינות בא ברעיונות לטלוויזיה, אבל בפועל ועד המכינות הוא לא גוף סטטטורי, אין לו שום אחריות. אני יודעת אישית על פעילות מסוכנת שוועד המכינות הורה למכינות לא לקיים אותה, ואני דיברתי עם מנהל מכינה, אומר לי, בעיניי זה לא מסוכן, אני מקיים אותו. זאת אומרת, נכון לעכשיו, אין גוף שיכול להגיד, נכון שהם עשו שינויים, נכון שהם כבר כפופים לחדר מצב, נכון שהם מנסים לשנות את התרבות של הג'ונגל שהייתה שם, אבל הילדים שם, מה אתם מחכים? שיקרה עוד אסון, אני יודעת שמת ילד במכינה. לפני חודש וחצי, ומילה לא שמענו בתקשורת, מדובר באנשים מאוד מקושרים, באנשים פוליטית, מאוד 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 מקושרים, באנשים חזקים, אין סיבה שיהיה... באיזה נסיבות הדבר הזה קרה? כלומר, אם את יכולה לספר על זה, ספרי על זה כאן. אני יכולה להגיד לך שאני יודעת שהמכינות, אני יודעת שלקחו את רומי למכינה קדם צבאית, שאני מבחינתי, מה שמכרו לי זה רק ערכים. שהמכינות תורמות לחברה, שהמכינות עושות התנדבות, שהילדים עוברים שנה משמעותית, וכל זה נכון וכבודו במקומו מונח. כן. אף אחד לא סיפר לי שמדובר באג'נדות פוליטיות, שכל מכינה מדובר בזרמים פוליטיים. יש מכינות של הימין הקיצוני, יש מכינות של השמאל, יש מכינות של הדתיים, יש מכינות, כל מכינה כן. לוקחת, מחנכת לערכים, מחנכת לאידיאולוגיה, מחדירה בהם את רוח הקרב, אין טיפה של פיקוח של משרד החינוך, משרד הביטחון. 20 שנה נתנו למנהלים, נותנים לילד בן 20 אפשרות להחליט החלטות על החברים שלו, שאין לו שום ניסיון. עכשיו הם אמרו, עשינו תקנות חדשות, למישהו שמוציא ניווט, למשל ניווט כזה כמו שהגיע לקו אש, 3 ימי הכשרה. בואי תגידי לי, מגיוני שתלמיד תיכון, שבחיים לא עשה טיול, עושה 3 ימי הכשרה, ויכול להוציא חוליה של 4 ילדים לניווט. זאת אומרת, הכל עדיין מאוד פרוץ, ואנחנו אומרים, הילדים שלנו, הם לא יחזרו. אבל יש עוד הרבה מאוד ילדים של חברים שלי, וחברות של רומי, וחברות של עדן, הבת שלי, שילכו מחר למכינות. הורים לא מבינים את המצב, לא מבינים ששום דבר עדיין לא מסודר, ואני יודעת שיש אינטרסים לבעלי השלטון שלאורך השנים קיבלו מכתבים, הגיעו, אנחנו יודעת שהגיעו... שאני מניחה שהפכתם את זה, אני רואה, למשימת חיים בשנה האחרונה, שזה לא יקרה, שהאסון הבא לא יקרה. אנחנו נעשה... כל מה שאנחנו יכולים, א', שקודם כל, השניים האלה, שאשמים אחראים, הורידו אותם לנחל, יתנו את הדין, וישבו תקופה ממושכת, ולמען יראו ויראו כחרים, וב', שיתרחש, תקום ועדת חקירה, יתרחש תיקון בעולם המכינות, וקודם כל, שההורים ידעו שהם צריכים לדרוש את הדברים. כן, ושהצדק יעשה. יעל כהן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לעניין הבא, חשש בקרב תלמידי תיכונים בצל משבר הקורונה. הם אומרים, לא נוכל לגשת למבחני הבגרות בגלל התפשטות הנגיף. נמצאת איתנו לורן פוריס מארגון ההורים בירושלים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו ראינו את ההתפרצות של נגיף הקורונה למעשה בתיכונים, בתי ספר ברחבי הארץ. מאות תלמידים נמצאים בבידוד. מה קורה כרגע עם הבגרויות? מה שקורה שבעצם הבגרויות כבר התחילו. והתלמידים שלא נמצאים בבידוד יכולים לגשת.
לתלמידים שנמצאים בבידוד יש תאריכים מיוחדים, הם יכולים לגשת בין השלישי לשישי לאוגוסט. התאריכים שקיבלנו הם מאוד צפופים, זאת אומרת, הם יצטרכו לעשות הבחינות ברצף, מה שזה לא יהיה פשוט. אבל הדבר היותר מורכב שנתקלנו וגם מדאיג, שבעצם במתמטיקה ובאנגלית מסתבר שתלמידים ששוהים כרגע בבידוד יוכלו לגשת רק למועד אחד. זאת אומרת, אם הם יפספסו, אם הם יקשו למועד, נניח למועד ב' במתמטיקה, הם לא יוכלו לגשת למועד המיוחד. ואז הם יצטרכו לחכות השנה הבאה. ולא, הם פשוט, פשוט הממוצע שלהם יקבע על פי בחינה אחת ולא על פי שתיים. עכשיו, השאלה שנשאלת, כיצד, אם משרד החינוך חשב שראוי לתת לתלמידים שתי הזדמנויות, על מנת להוכיח את עצמם, מועד א', מועד ב' במתמטיקה ובאנגלית, סימן שהתלמידים צריכים את זה. זה מאוד הגיוני, ויש בזה איזשהו סוג של אפליה. ולכן חייבים לתקן את העוול. באמת, חייבים לתקן את העוול, ויפה שעה אחת קודם. שאת גם אימא, נכון, של... לתלמידה כן, בכיתה י"א? כן, אני אימא לתלמידה בכיתה א' באולפנת עלייה, בירושלים. ומה כן. מצבה כרגע מבחינת הבגרויות? מתאמצת, משקיעה, עושה את המקסימום. וכן, אנחנו גם מנסים מאוד להישמר כדי לא להגיע למצבים, זאת אומרת, גם משמרים מחירים אישיים כדי לא להגיע למצב של בידוד, כן. כי אני חושבת שבאמת עד כמה שניתן. כן, שביטח היא גם רופאה במחלקת קורונה. האמת היא שאחת הבנות שלי היא הרופאה הקרבית הראשונה בצהל, כן. בסיירת גבעתי, בגדוד רותם. מדהים. כן, כן. טוב, מה התשובות שאתם מקבלים מבית הספר, שביטח לומדת בו בנוגע לבגרויות? מה שקורה שבשלב הזה אנחנו בעצם בקשר עם הנהלת משרד החינוך. זאת אומרת, אין לי ספק שהמנהלת של חסי גל, יש לה את כל הכוונות הכי טובות בעולם, אבל בסופו של דבר... ההחלטה תתקבל ברמה הארצית. זאת אומרת, אלה לא יהיו החלטות מקומיות. ואני ממש סומכת על יואב גלנט, אני פונה אליו מכאן, באמת, שהחלטות הנכונות יתקבלו, ושתהיה רגישות, ושתהיה אמפתיה, ואכפתיות לגבי התלמידים, שהשקיעו 12 שנה, שילדים הנהדרים האלה, שצריכים להתגייס לצהל, או ללכת לשירות לאומי, שיצאו ויסיימו את המערכת עם חיוך, עם שמחה, גם אם לא תהיה להם מסיבת סיום. כי זה כבר לא יהיה. כן. אנחנו נאחל להם בהצלחה בכל מקרה בבגרויות. לורן פריס, תודה רבה לך, תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, קורס טייס מספר 180 סיים היום את המסלול בין 3 השנים בטקס חגיגי, אבל מצומצם בצל הנחיות הקורונה. נשיא המדינה בירך את החניכים המסיימים, בהם 3 נשים שסיימו את הקורס. ראש הממשלה נתניהו הפתיע בנאומו עם בשורה מיוחדת, נאחד כוחות עם מדינה מוסלמית במאבק בנגיף, וגם התייחס למתיחות עם איראן ולמאבק המתמשך בשמי סוריה. הנה. 3 אתגרים מרכזיים לפנינו, ואנו פועלים נגדם בלא הרף. ראשית, אנו פועלים כל הזמן נגד הניסיונות של איראן וגרורותיה להתבסס צבאית בסוריה. צבא איראן חייב לעזוב את סוריה. שנית, אנו פועלים נגד הניסיון של אויבינו לפתח טילים מדויקים בסוריה, בלבנון ובגזרות אחרות. שלישית, זה החשוב מכל. לא נאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני. אנחנו לעניין הבא, מאות אלפי יהודים בכל רחבי העולם יציינו היום את ג' בתמוז, התאריך העברי שבו הסתלק לפני 26 שנים הרבי מלובביץ'. השנה בשל מגבלות הקורונה לא יגיעו האלפים לתפילה במקום, ובמקום זאת תארך שרשרת של אירועים וירטואליים שתאפשר לשליחיו בכל רחבי העולם להתחבר לאירועים. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לכפר חב"ד. שלום למירי גורליק, שליחת חב"ד בחולון, שלום. שלום, ערב טוב. מירי, את שומעת אותנו? כן, כן, ערב טוב, שלום. כן, אז את נמצאת שם בכפר חב"ד, ספרי לנו מה קורה שם היום. קודם כל, יום מאוד מרגש, וזה לא רק היום, אנחנו כבר כמה ימים לאורך כל השבוע בעצם מציינים את יום ההילולה של הרבי מלובביץ'. אני מרגישה ככה גם צורך לספר על הצד הנשי, לא רק, אנחנו רגילים לראות את כל הגברים בציונו של הרבי מלובביץ', ויש לנו בעצם פעילות חובקת גם עם נשים, עם ילדים. כל השבוע הזה היה שבוע של פעילות ואירועים, וזה בעצם איזושהי נקודה ציר על כל השנה, כי כל השנה אנחנו
פועלים בשליחותו של הרבי להביא שמחה ואהבה. אני ממש חושבת שזה יום האהבה לעם ישראל, שהלווה שאנחנו נזכה באמת להמשיך אותו כל יום. אנחנו פועלים ככה, וזה סוג של יום שיא, שאני רואה גם את ההתרגשות של האנשים, נשים והילדים, בכל הפעילויות, בכל הרמות, בכל התחומים. באמת יום מאוד מאוד מרגש. איך זה מרגיש באמת לראות כל כך הרבה שליחים מכל העולם מתחברים לזום, מתכנסים להיות ביחד ביום הזה? וואו, טוב, באמת אני חייבת לספר באמת שחלק מהפעילות זה גם ככה להתכנס עם עצמנו, ובתחילת השבוע אז כל שליחות הרבי מלובביץ' מכל העולם, ומישראל שזה אלפים, פה בארץ לבד זה משהו כמו 600 שליחות, ובעולם זה עוד כמה אלפים, והתכנסנו יחד לאיזה זום ענק כזה, ושיתוף, והמון שיח של אהבה, וככה הפעילות שמחברת והסיפורים שמחברים בין כולם. ומה שנורא יפה זה שהשיח גם עסק לא רק בניהול הקבוצה של כל אחד והמנהיגות שהרבי כל כך עצים ונתן כוח לכל מנהיגה כזאת במקומה בעיר שלה ובמדינה שלה, אז השיח היה גם איך אנחנו מעצימות את הנשים בקהילה שלנו, שכל אחת תרגיש שהיא יכולה בעצמה להיות כזה, להביא אור כזה לבית שלה, קודם כל לעצמה, לסביבה שלה, שזה לא יישאר משהו שהוא רק שלנו. הרבי מלובביץ' רצה לראות את כל העולם מנהיג, זאת אומרת שכל אחת תרגיש שהיא מנהיגה. כן. אז אני חושבת שזה, היכולת להיות בנתינה, היא בעצם אהבה מאוד גדולה גם לעצמי, גם לסביבה, ונותנת משמעות לחיים. אני מרגישה שזה עובר, ואנשים נסחפים ונדבקים בטוב הזה. אין ספק. אני רוצה באמת לשאול אותך, מירי, מה מסמל בשבילך היום הזה, יום הסתלקותו? איך את מציינת אותו? יום של געגוע. המון הכרת הטוב לרבי מלובביץ', אולי בתחילת הדרך, אז חשבתי שבטח הרבי נורא גאה בנו, ובטח אומר לנו איזה תודה ומחייך לנו חיוך ענק, והיום אני מבינה שזה, התודה הענקית היא שלי לרבי, ועל עצם החיים המיוחדים שלנו, שאנחנו יצאנו לשליחות לפני כ-20 שנה, מנהלים את מרכז חב"ד בחולון, ואני שמחה להגיד אנחנו, כי זה בעלי ואני והילדים באופן מלא. הבת הגדולה מיכל מנהלת את, מרכזת את פעילות הנוער של בנות חב"ד בחולון. הבת הצעירה יותר את מועדון המעשים הטובים של ילדי העיר. הבת הצעירה יותר בת 13 מנהלת מסיבות שבת בבית הכנסת. וואו. וזו פעילות ממש חובקת, ממש, איך אומרים, מי הקטנה בכיתה ב' ועד הגדול בן 20. וזה באמת יום שבשבילי הוא מסמל קצת להחזיר מהטוב הזה ולהעיר בנשמות של כל אחת. באמת עשינו זום ענק בקהילה שלנו, וזה כלל גם נשים, גם גברים, גם פעילות יהודית רק לנשים. יש לנו שיח קבוצתי שאנחנו נפגשות כל שבוע רק נשים, ויש גם פעילות עם הגברים, פעילות עם הילדים. אני גם מרכזת את כל פעילות הנוער היהודי בחולון, ויש לנו המון המון פעילות שעוסקת בזהות יהודית. יש לכם מחשבה, מירי, גם לעשות שליחות בחול באיזה יעד אקזוטי? טוב, יש לנו כל כך הרבה, כשנסיים לעבוד בעיר, אז אולי, את יודעת, נתאחד כל יהודי העולם ברגע הגדול שכולנו מחכים לו בירושלים הבנויה. זאת השאיפה הגדולה. אבל בינתיים ידינו מלאות עבודה. ברוך השם, בעיר שלנו יש מלא מלא זוגות צעירים, חסידי חב"ד, שהתגייסו יחד איתנו, משהו קרוב ל-30 צעירים שבחרו לבוא לחולון ופשוט לתרום לקהילה, לעם ישראל, לכל הפעילות היפה הזאת שדיברתי עליה קודם, וזה לבד מרגש. כן. מי צריך חול כשיש לנו כל כך הרבה עבודה פה? מי צריך חול כשיש את חולון? ואולי לפני סיום, כן. אולי לפני סיום, מסר שלך, אולי סיפור אחד על הרבי שתוכלי לחלוק עם הצופים? וואו, אני חושבת שסיפור נורא יפה שראיתי אתמול, שמעתי את זה ממקור ראשון, סיפר יהודי שהוא אבא שלו, אדם מאוד מפורסם, הרב הדין אבן ישראל, שהוא עסוק עם המון המון פרויקטים בתחום התורני היהודי,
ופעם הוא כתב לרבי שהוא כל כך חמוס, והוא נורא רוצה די להוריד קצת, כאילו במה הרב יכול לעזור לו, לייעץ לו, איזה פרויקט כדאי ככה לנוח קצת. ובתגובה הוא קיבל תשובה מהרבי מלובביץ' שיוסיף עוד פרויקט. אז אנחנו ברוך השם נשים נורא נורא עסוקות, ואני חושבת שזה הסוד שהרב גילה לנו, שככל שאתה תוסיף עוד משהו, עוד טוב, עוד נתינה, אתה רק תרגיש יותר סיפוק, יותר משמעות, ואתה תצליח לאזן את היום שלך ואת החיים שלך הרבה יותר טוב. אז המסר שלי זה שכל אחת יכולה, שכל אחת יכולה, לא לחכות ששליח חב"ד, וואו, הוא יהיה הצדיק היחיד בעיר, כל אחת יכולה לעשות טוב, להסתכל אם השכנה צריכה עזרה, אם ילדה צעירה זקוקה למשהו שאני יכולה לתת לה, הרבי לימד אותנו לזהות הכישרונות, את הדברים היפים שיש בכל אחת מאיתנו, ובואו לתת לסביבה, אם את יודעת לנגן, בואי תנגני, את יודעת, את יכולה להתנדב, תעזרי. מדהים. כן, באמת. מירי גורליק, עם המסר המקסים הזה של הנתינה, אנחנו נסיים ונודה לך מאוד על הרעיון הזה. תודה רבה, תודה. תודה, תודה לך. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו לקט של לטמה בעשר. יהיה כאן בועז גולן עם האולפן הפתוח, שתהיה לכם המשך צפייה נעימה, סוף שבוע נעים ושבת שלום.